דיבור המתחיל, והוא בחינת שורש המחשבה של האדם. למדנו שיש באדם מישורים שונים, הנקראים בשם נפש, רוח ונשמה, אבל יש גם למעלה מזה גם חיה ויחידה. באופן פשטני, פשוט, נפש, רוח ונשמה מכוון כנגד מעשה, דיבור ומחשבה של האדם. הרוח לענייננו מכוונת כנגד שורש המחשבה של האדם. שורש המחשבה, זאת אומרת, המחשבה שלפני המחשבה. מה זה מחשבה שלפני המחשבה? אפשר להגיד בצורה קצת לקרב את זה להבנה, יש לי מחשבות. אבל המחשבות האלה הן מחשבות בנויות, הכרתיות. אבל מאיפה הן באות המחשבות האלה? הן באות ממחשבות גולמיות. מאיזה אוקיינוס קדום של מחשבות לא מבוררות, שמתוכן אני בוחר להוציא חלק מן המחשבות. ואז הופך להיות המחשבה המבוררת. זאת אומרת, המחשבה נובעת משורש המחשבה. במקביל לזה, אפשר לומר שהנשמה מוצאה משורש המחשבה, שורש הנשמה, וזאת הבחינה שזכה אליה אדם הראשון בלבד, ומאז לא זכה אדם לה. עד שלעתיד לבוא נזכה לה. אז על זה אומר נפש החיים, והוא בחינת שורש המחשבה של אדם, כי בחינת המחשבה הוא כשמדבק מחשבתו לחשוב איזה עניין פרטי. והוא בחינת נשמה, כמו שכתוב, ונשמה שדי תבינם, ואז המחשבה מושגת על כל פנים לאדם עצמו המחשב. כלומר, אני יודע מה אני חושב, אבל שורש מקור כללות כוח המחשבה, הוא תמיר ונעלם לגמרי, שאינו מושג גם לאדם עצמו מאין תימצא, והוא בחינת שורש נשמתו. יש בפילוסופיה יש מדע, קוראים לו אפיסטמולוגיה. מה זה אפיסטמולוגיה? חקר המחשבה, כלומר מחשבת המחשבה. אז אפשר לומר שהשורש האמיתי של המחשבה זה נמצא מחוץ למחשבה. זה כמו למשל מוזניים. מוזניים יכולים לשקול כפי יכולתם. ככל שהמוזניים גדולות יותר, כך הן יכולות לשקול יותר. אפשר לומר שהאדם, שכל האדם הוא כמין מוזניים, שבהם ניתן לשקול כל דבר. אפילו את כל ההוויה כולה אפשר להכניס לתוך המוזניים. יש רק דבר אחד שמוזניים לא יכולות לשקול. את עצמן. יפה. זאת אומרת, מקום ההתעלות של המוזניים זה למעלה מן המוזניים. ואת זה המוזניים לא יכולות לשקול. כמו כן גם המחשבה האנושית איננה יכולה להשיג את שורש המחשבה. מובן? וזאת הבחינה, ואז המחשב מושג את קובעים לאדם עצמו המחשב, אבל שורש מקור כללות כוח המחשבה הוא תמיר ונעלם לגמרי, שאינו מושג גם לאדם עצמו מאין תימצא, והוא בחינת שורש נשמתו. וזה אומר, אגב, ששורש הנשמה שלי לעולם לא יושג עד הסוף. זאת אומרת, יש הרבה אנשים שמחפשים את שורש נשמתם. למה רוצים לדעת את שורש הנשמה הזה? קודם כל זה מעניין. אבל זה גם כדי שיוכל לא לעשות טעויות. כלומר, זה מה שנקרא חיפוש עצמי. אני הולך לחפש את עצמי בהודו או בכל מקום, או בישיבה, להבדיל. ורק כאשר אני אדע מי אני, אז אני אוכל לחיות. יש אמירה כזאת. קודם כל, שאני אברר מי אני. אחרי שאני אדע מי אני אתחיל את החיים. מה הטעות כאן? שלעולם לא תדע מי אתה. זאת אומרת, החיים מבררים בדיעבד מי אתה. אז מתברר לאדם מהו שורש נשמתו. זה נדיר מאוד שפתאום בא לך נביא, או אדם בעל רוח הקודש של יונה, ואומר לך, תשמע, שורש הנשמה שלך זה בול, זה. X, Y, Z. זה בדיוק מה שאתה. איך אתה יכול לדעת? אבל אפשר להתחבר בהשתוקקות, בשייכות מה, באינטואיציה, לדברים האלה. כן, לא אמרתי שבכלל לא. וזאת הבחינה הנעלמה, היא, עכשיו אנחנו חוזרים לנושא התפילה, נכון? שבת... כן. ניסיון לברר את הדיאטה. כן. הוא נועד להצלחה חלקית. הניסיון הזה, לברר מי אני. הוא בכלל לא קשה, כאילו, הוא לא קשה כזה. כן, כלומר, זה כאילו שהתוך רוצה להקיף את החוץ. משהו לא הגיוני בזה. כן, יחד עם זה, התוך הוא בנוי על פי צורת החוץ. אז יש לו איזשהו יחס. נכון? יחסי, לא לגמרי, אבל יש משהו. עכשיו, כל זה נוגע לאדם. עכשיו, מה זה נוגע לתפילה? הסברנו שגם בתפילה יש נפש, רוח ונשמה.
נכון? נפש של התפילה זה האותיות, הרוח זה הניקוד, הנשמה הטעמים, נכון? אז זה, וזאת הבחינה הנעלמה של שורש הנשמה, היא בחינת צירופי האותיות של הטבע, שהוא שורש נשמת האותיות וכוח רוחניותיהם, סליחה, בשורשם העליון. כלומר, יש מי שיכול להגיע, כלומר, בעיקרון, אדם הראשון יכול להגיע עד שורשי התפילות, ואז לפי זה גם לשנות את התפילות. אתם כבר רואים לאיזה כיוון הוא חותר, שאי אפשר לשנות את נוסח התפילה. כן. שער ופרק. מה שאמרנו בתחילת השיעור. אבל אני איחרתי לשיעור. אז מן הסתם כולם היו לפניי. טוב, בכל זאת. אולי מישהו רק עכשיו גולש. שער ב', פרק ז', פרק י' ז'. בסדר? באמצעו. אפילו בשלישו האחרון. ואמיתת מהות סדרי צירופם בשורשם העליון אינו מושג לנו עתה. אחר שאין אנחנו משיגים עתה בחינת שורש הנשמה. כלומר, אתה לא יכול לדעת מהם שורשי התפילות. לכן אתה מוכרח לא לשנות את נוסח האותיות. כי אם לא, אתה עלול לא לכוון אל האמת. ואחר התחייה נתבונן בינה בסוד סדרי צירופי האותיות בשורש קדושתם. והוא שאמרו בזוהר בעלותך קופנון בית א', אורייתא וכולי, ולעלמא דעתה, זמינא להסתכלה בנשמתה, לנשמתה דאורייתא. כן, שמה הזוהר מסביר שיש כאלה שרואים את הגוף של התורה, יש כאלה שרואים את הלבוש של התורה, יש כאלה שרואים את הגוף של התורה, ויש כאלה שרואים נשמתה דאורייתא, בעלי הסוד. הזוהר אומר, אלה שמסתכלים בנשמתה דאורייתא, זמינין לעלמא דעתה, מוזמנים בעולם הבא להסתכל בנשמתה דנשמתה. כלומר, יש עוד יותר עמוק, מה שהם לא זוכרים בעולם הזה. זאת אומרת, בתחיית המתים, אנחנו נזכה גם לנשמת הנשמה, והיינו מדרגת חיה, ואז נוכל גם לדעת את שורשי האותיות. כן. מה זה בעצם אומר שכל פעם נגיד אני מתפעל בסידור אחר, יש ניקוד אחר, או בפרט המזון כל פעם ניקוד אחר? מה זה ניקוד אחר? שם אחר. רק שנייה, אני רוצה להגיד מה שהוא אומר. מה אתה אומר? ניקוד אחר בתפילה. מה זה ניקוד אחר? של המילים. למה ניקוד אחר? ברוך, זה בית עם דגש בבית וקמץ. יש ירח, יש משכנח, כל... אז זה נוסחים אחרים. כן, זה נוסחים. אבל הנוסח צריך להיות קבוע, אתה לא יכול להתפעל כל פעם לנוסח אחר. אני יודע, אבל נגיד אתה לוקח את אותו סידור, לא תמיד יש לך את אותו סידור כל הזמן. אבל אתה יש לך אותו נוסח כל הזמן. זה שיש נוסחים שונים, זה לא אומר שלך אין נוסח קבוע. אז כל אחד צריך לו נוסח קבוע. בוודאי, נוסח אבותיו, זה הלכה. אז ומה בעצם ההבדל כשיש כל כך הרבה נוסחים? לכל נוסח ונוסח יש שורש עליון, לפי שורש נשמת השבטים. לפי השייכות השבטית שלך, כך שורש הנשמה שלך. ואז מילא גם הנוסח המתאים לך. כן. זה גם נגד החסידים פה? בוודאי, כן, בוודאי. זה מכוון נגד החסידות, כי החסידים הרי שינו את הנוסח, הוא אומר, מי אתם? אתם הגעתם למדרגת נשמה דנשמה? זה מה שהוא רוצה לומר, כן? הוא אומר את זה בצורה עדינה, אבל הוא אומר את זה. והוא בחינת שורש נשמות כלל ישראל יחד. מלכות דאצילות, לזאת נקראת כנסת ישראל. זאת אומרת, זה, המדרגה הזאת של חיה, היא זהה עם המדרגה הנקראת כנסת ישראל, שהיא מלכות דאצילות בקבלה, ונקראת בתורת אלו הקדושה, אל אלוהי הרוחות לכל בשר. כלומר, השורש הכללי הזה, הנקרא חיה או שורש הנשמה, או נקרא כנסת ישראל או מלכות דאצילות, נקרא גם בשם אל אלוהי הרוחות לכל בשר. עד כאן מובן? טוב, נמשיך על. עיין, הוא מביא לזה מקורות, לזה שזה נקרא אל אלוהי הרוחות לכל בשר. עיין, זוהר, קורח, קופה עין ובבית, ויאמרו אל אלוהי הרוחות, וכולי, דאי הוא אתר דנשמתין וכולי, תמן סלקין ומתמן עטיין. ורזל דרשו, אבי ואמו, וכולי, אמו זו כנסת ישראל. ועיין זוהר במדבר, קופיות את א', וברש פרשת פנחס, ושם ראיה מאמנה עמוד ב', עין ב', סליחה. ובראיה מאמנה תצא, רשע עין זין ב',
ובסוף ההתרזותה, רש צדיק ו' א', ובזוהר חדש רות, נונטט ב'. כל זה בא זוהר. עכשיו בארי, ובעץ חיים, שער המלאכים רש פרק ז', ובפרי עץ חיים, שער עולם מעשייה פרק ב', ובשער הקריאת שמע פרק ה', ובשער העמידה, סוף פרק ת' ז'. כל המקורות האלה, הם מבררים את מה שאמרנו כאן, שאותה מדרגה נקראת חיה, או כנסת ישראל, או נשמה דין שמה, או מלכות די הצילות, היא הנקראת בתורה בשם אל אלוהי הרוחות לכל בשר. כן. שמה פה אל אלוהי הרוחות, הוא לא לוקח את זה למינוחים שלו, של רוח. הייתי מצפה שדווקא אל אלוהי הנשמות. נכון. אני צריך לקרוא לזה אל אלוהי הנשמות. למה לא אל אלוהי, למה אל אלוהי הרוחות? אני לא יודע. הלאה. ועניין הכתוב, העמוסים מיני בטן. ועיין בפרי, מה זה איזה בטן? הבטן זה אותה נשמה לנשמה. ועיין בפרי צרעים, שער ראש חודש, פרק ג'. מה זה עמוסים? עמוסים מיני בטן זה שכמו שאישה עומסת את הוולד בתוך בטנה. אז עם ישראל נקראים העמוסים מיני בטן. שכאילו הקדוש ברוך הוא אוהב אותם כאילו אישה שנשאה אותם בבטנה. כן, הישראל הם העמוסים. כן, החינוך האשכנזי אומרים, מרחם עם עמוסים. אז מהי הבטן הזאת שמדובר עליה כאן? אלה אלוהי הרוחות לכל בשר, שהיא מאגר כל הנשמות, שורש כללות הנשמות. ולכן כלל ישראל יחד נקראים איברין דשכינתה. איפה ראינו את זה? עיין זוהר פנחס, רש למד א' ב', ושם רש למד ח', רש עמוד ב', רש נון ב', סוף עמוד ב'. וזהו העניין הכתוב. הלוך, קראנו את זה לפני שבועיים. הלוך וקראת באוזני ירושלים למור, כה אמר השם זכרתי לך, חסד נעורייך אהבת גדולתייך, לכתך אחריי במדבר. אז למי זה נאמר? הלוך וקראת באוזני ירושלים. איזה ירושלים? וכי ירושלים הלכה במדבר, שאומרים לה, לכתך אחריי במדבר, ירושלים נמצאת בירושלים. איך היא הלכה במדבר? קינה הכתוב כלל ישראל בשם ירושלים. כי היא הייתה כנסיית כלל ישראל בעלותם לראות בני אדון השם ברגל, ושם קיבלו כלל ישראל שפע תורה קדושה ויראה, כל אחד לפי שורש אחיזת נשמתו מכנסת ישראל, ולכן נקראת ירושלים של מעלה. זהו שכתוב, אהבת כלולותייך, רוצה לומר, כלילות, כלומר, מה שכולל את הכל. כלומר, יש גם ירושלים של מעלה, שזה שורש נשמות ישראל. שלום הרב, לא הבנתי. השורש של מה הם החיה והיחידה? תודה. החיה היא שורש הנשמה. בסדר? היחידה, בשיעור הזה לא דיברנו, דיברנו בשיעור שעבר. נכון? מה זה היחידה? האחיזה של האדם באינסוף. זה נקרא יחידה. כן. כשמשה רבנו אמר את אל אלוהי הרוחות, למה הוא התכוון? כשמשה רבנו אמר אל אלוהי הרוחות, הוא התכוון לחיה. לא, הוא התכוון לחיה הכללית. דיינו שורש נשמות ישראל, שנקראת אל אלוהי הרוחות. כן, אבל לפי הפשט הוא פנה לקדוש ברוך הוא. כן, זה לפי הפשט. לפי הנסתר לא. לפי הנסתר הוא פנה אל שורש הנשמות. בסדר? לא. כן, אפשר גם את זה להגיד, אבל בפשטות אדם וחווה זכו להפנים את שורש נשמת האדם בקרבם. טוב. מה? אפשר לקשר את זה שאנחנו רואים כנסת ישראל, שאמרנו קודם, זה הבטן. נו. המענה שזה הפוטנציאל של כנוס בעם ישראל, ועם ישראל מתוך זה הוא פועל עכשיו? לא יודע אם זה פוטנציאל, זה מציאות. פוטנציאל זה, יש כאן דעת של... לא חייב להתגלם בפועל. כן, משם באות הנשמות. כאילו יש מאגר כזה. זה כמו שכתוב בגמרא, אין בן דוד בת שתכלנה כל הנשמות שבגוף, אומר רש"י, מקום יש ברקיע וגוף שמו. ושם נמצאות כל הנשמות.
וזהו עניין שכינה, הנזכר בכל מקום. פירוש הפשוט של שכינה היינו קביעות דירה, כמאמר רם זל, בבראשית רבה פרשת ד' תנחומה בחוקותיים, יום שברא הקדוש ברוך הוא עולמו, נתאבה שיהיה לו דירה בתחתונים. ועיקר קביעת דירתו יתברך שמו היה בירושלים, התגלות קדושתו בלי התלבשות לבושין. והוא שאמרו זל, דאמרי אינשי, במטה שמי, בלמטה תותווי. ושיחתן זל, צריכה תלמוד. מובן, זאת אומרת, הוא רומז לזה. שמה שחזל אמרו דאמרי אינשי, במטה שמי, בלמטה תותווי, זה נאמר לא רק על האדם הפרטי, זה נאמר גם על השכינה. מה? לתרגם. דאמרי אינשי, זה שאנשים אומרים. בסדר? מובן עכשיו? המשך. המשך גם, במטה, במקום שלי, זאת אומרת, איפה שאני גר, שמי, די לי בשמי, מכירים אותי בשמי. בלמטה, כשאני מחוץ למקום שלי, תודווי, הבגדים שלי, הם המעידים עליי. זאת אומרת, כשאני במקום שבו לא מכירים אותי, אני צריך להתלבש באופן מיוחד שיודע מי אני. מה שאין כן, כשאני בין החברים שלי, בביתי, בעירי, כולם מכירים אותי, לא צריך לעשות לי דאווינים. בסדר? זה גמרא במסכת שבת, שישבו שני אמוראים לפני רבי יוחנן. האמוראים האלה היו מבבל. והם למדו אצל רבי יוחנן, שהיה ראש ישיבה זקן בארץ ישראל, בטבריה. ותוך כדי שרבי יוחנן היה ישן, התלמידים היו מדברים ביניהם. כלומר, לפעמים באמצע השיעור רבי יוחנן, שכבר היה זקן מופלג, לפעמים היה נרדם באמצע השיעור. ואז התלמידים התחילו לדבר ביניהם. על מה התחילו לדבר? על מה אפשר לדבר כבר בישיבה של רבי יוחנן? על ההבדלים בין בבל לארץ ישראל. זה האווירה בישיבה. ואחד אומר, מדוע חגים שבבבל שמחים? הוא אומר, זה שמחים? זה בגלל שהם עניים. אז הוא שואל, אז מדוע עופות שבבבל שמנים? הוא אומר, בוא וערעך במדבר עזה, שמנים מהם. יש יותר שמן. טוב. ואז הוא שואל כל מיני דברים ככה על בבל, שזה נראה יותר טוב, למעשה פחות טוב. עד שבסוף הוא שואל, מדוע תלמידי חכמים שבבבל מצוינים? מה זה מצוינים? מצוינים בבגדיהם, שיש להם תלבושת רבנית, מכובדת. מזה אתה לומד שבארץ ישראל, הרבנים לבושים כמו אחד האדם, שלומפרים כאלה. אז הוא אומר, המורה השני עונה, זה מפני שאינם בני תורה. בבל. מדובר על אמוראים, כן? כל חכמי הגמרא שלנו, פתאום איזה אמורא אחד מארץ ישראל אומר, הם לא בני תורה. כן? אמורא כזה, זה יכול להעלות את החרדל אל אף. ובסוף, רבי יוחנן מתעורר. וכאשר רבי יוחנן מתעורר, הוא קורא להם דרדקה, אתם ילדים. זאת אומרת, זה... דרדקי ילדים. זאת אומרת, להגיד על חכמי בבל שהם לא בני תורה, הגזמתם. אבל זה לא השאלה היא לא שאלה. ואז הוא מסביר להם, מפני שאינם בני מקומם. דאמרי אינשי, ושם הוא מביא את המאמר הזה רבי יוחנן, במטה שמי בלמטה תותווי. איפה שמכירים אותי לא צריך ללבוש בגדים מיוחדים, במקום שלא מכירים אותי, הבגדים שלי מורים עליי. זאת אומרת, בלה מטה תודווי. במקום שבו לא מכירים אותי, צריך בגדים מיוחדים. אז זאת אומרת שיש משקה תורה במקומה ותורה שאינה במקומה. זה במסכת שבת, באחד הפרקים האחרונים. כן, זה מה שמובא כאן, זה שבת קוף ממה עמוד ב'. מה? אבל בעיקרון יש לנו גם פה בארץ שמתרשים מצורה. אני אומר לך מה שהגמרא אומר. עכשיו. יש מי שמרגיש שהוא בחוץ לארץ, גם בארץ. בסדר? עכשיו, אז הוא מסביר כאן רבי חיים וולוז'ין, שבעצם המאמר הזה מכוון למשהו יותר עמוק, הוא מכוון לשכינה. שכשהשכינה בחוץ לארץ, היא מתלבשת בלבושים. יש לבושים שמסתירים את השכינה, ואילו בזמן ששכינה בירושלים, היא לא צריכה לבושים, היא גלויה כמו שהיא. כן, מה אתה אומר? שכינה, כלומר, מה שאני מבין פה ששכינה זה קביעות דירה, אבל גם דיברנו לפני זה שהשכינות זה מושג גמיש. הוא גם יכול ללכת לחוץ. רגע, אנחנו הולכים עכשיו
אנחנו מדברים על ההגדרה שרבי חיים בולוז'י נותן. אנחנו לא דנים עכשיו על כל ההגדרות של השכינה, הוא בעצמו כאן רומז שיש עוד הגדרות. הוא אומר שההגדרה על פי הפשט, פירוש הפשוט של שכינה, זה מה שהוא אומר. כן, שתגיש את דירה זה כמו קרוון, שאתה יכול להזיז את זה במקום למוכן. יש קביעות דירה, ויש דירה, כשאין ברירה אז אתה גולה, אז אתה לוקח איתך קרוון, זה באמת לא בסדר. כן? זה המרכבה שיחזקאל ראה, כן? הרי המרכבה שראה ישעיהו, זה בעצם לא מרכבה. הוא רואה את כיסא הכבוד, יושב, מונח, בהיכל. ואילו יחזקאל הנביא, הוא רואה את השכינה נוסעת. זה מצב פחות טוב. כן? לכן יש פה 6 כנפיים, פה 4 כנפיים. זה סותר, כלומר כל המדרשים שאומרים שהשכינה דלתה עם ההם וכל זה סותר מה שבו... למה? זה לא סותר... זה מה ש... סליחה, סליחה, סליחה. מה כתוב כאן? נתאווה שהיא לא דירה בתחתונים. ועיקר קביעת דירתו התברך שמו היה בירושלים. לא, אי אפשר להתעלם מהמילים המפורשות שלו. לא לזייף. בסדר? טוב. פרק י' זאת אומרת שיש מדרגה שהיא שורש המילים. ושורש המילים, אם האדם זוכה לזה, אז הוא, התפילה שלו גדולה לאין ערוך, כי הרי אנחנו עסוקים כאן במהות התפילה. והנה, אחר שכבר הורגל וסדורה לו תפילתו, בהתקשרות הגימל בחינות נפש, רוח, נשמה, שבכללות נפשו, על ידי האותיות, ונקודות וטעמים שבכל תיבה, כמו שנתבהר לאל פרק ט"ז, יתעצם בתוהר מחשבתו וכוונתו, לדבק אחר זה כל הגימל בחינות נרן, בבחינת נשמתה לנשמתה הנעל, שהוא שורש נשמתו. כלומר, יש העבודה השנייה. עבודה ראשונה, נפש, רוח ונשמה. מה עשה דיבור, מה חשבה? אותיות, נקודות וטעמים. אחרי שאדם כבר מורגל בדבר הזה, הוא צריך להוסיף כוונה נוספת. לדבק את נפשו, רוחו ונשמתו בשורש נשמתו. על ידי צירופי האותיות של התיבה בשורש גושתם העליון. וכשידבק בזאת המדרגה, אז יוכל להיחשב כאילו אינו בעולם כלל. וממילא יתבטל בעיניו מכל וכל. כי למה זה מגיע לידי ביטול העצמיות שלו? כי בחינה זאת היא נעלה ממדרגת האדם עתה, כמו שכתבתי לאל. כלומר, כשאתה אומר, אני משיג את זה שהקדוש ברוך הוא נמצא בכל מקום, זאת לא המדרגה של העולם הזה. זה מדרגה עתידית שתושג. ויכלול עצמו בשורש נשמתו בכלל שורש העליון של כלל נשמות ישראל יחד. בסדר? כן. הרב יכול לחזור על זה שאלה שאומרים שהקדוש ברוך הוא נמצא בכל העולם? כן, זו מדרגה, והעולם הזה זה דמיון לומר את זה. כשאני אומר הקדוש ברוך הוא נמצא בכל מקום, הרי אני לא חי ככה. בעולם הזה יש מדרגות, יש קודש וחול, יש אפילו תמה ורע, נכון? אני לא, בכל מקום אני רואה את ההשגחה של הקדוש ברוך הוא, זה לא הקדוש ברוך הוא, זה השגחה, כן? זה כמו שהפנים שלי זה לא הנפש שלי וכדומה, נכון? אז גם פה ההכרה הזאת של מדרגת שורש הנשמה היא מדרגה שלא מושגת לאדם בעולם הזה, אבל הוא יכול על ידי כוונה להתקשר לזה. זה הכוונה. מה זאת אומרת? זה שלא באמת לראות אלא רק להבין? לא, באופן אינטואיטיבי, להתקשר לזה קצת. זה הכוונה. זה הכוונה שלמשל אדם רוצה להיכנס לחדר שבו יש מדורה. כי קר לו בחוץ. קר לו מאוד. אבל הוא לא יכול להיכנס. אבל הוא יכול לגעת בדלת ולהרגיש קצת את החום. אז הוא יכול לדמות שהוא ליד האח. אבל זה לא שהוא באמת שם. אוקיי, אז מה, אז אני מסתכל על הכיסא ואני אומר זה... מסתכל על הכיסא, אם אתה מגיע למנגד חיה, אתה לא רואה כיסא. אתה לא רואה את עצמך אפילו, אינך בעולם כלל. אתה לא רואה כלום, אינך בעולם כלל. שלום, עצם העלאת המשלים האלה, זה כבר מראה עד כמה אנחנו רחוקים מזה. טוב, שלום, נתחיל עם זה. בוקר טוב, הרב, נר נחי של אור פנימי, נרן מול מעשה, דיבור ומחשבה, חי שורשם. מה הם החיה והיחידה של האור המקיף
מול מה הם. אלה מושגים שלא הוזכרו כאן כלל. שלום ובוקר טוב לרב. האם הגמרא שהרב הביא כמדומני דף קוף ממה במסכת שבת עם הנהר והדגים שעולים מבבל ארץ ישראל תואמת לפסקה ג' של אורות ארץ ישראל? אפשר לקשור אם אתה רוצה. טוב, כן. בעצם העבודה הזאת יובדת בפועל, שלהקום את הכוונה של הנרן, כאילו מה הבן אדם בפועל עושה עם ה... בפועל, מה שאדם עושה זה כוונות. למה הוא מתכוון בתפילתו? שכל מיני שמות, כל... לא, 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 בתפילתו הוא מתכוון, כפי שאמרנו, אחרי שהוא קושר את נפשו באותיות, את רוחו בנקודות, ואת נשמתו בטעמים, אז גם זה לא מובן. בסדר, אז זה הוא הסביר בפרקים הקודמים. מה הוא הסביר בפרקים הקודמים? שבהם היית אגב. זה היה מפתיע מאוד. הסברנו שהאדם צריך להיות מודע קודם כל למי הוא. אז צריך להיות מודע לזה שאני נפש, רוח ונשמה. כשאני מודע לזה שאני נפש, רוח ונשמה, אני גם מודע לזה שהכל בי בא משורש עליון, ואז מלא מכוח הנפש יש שורש עליון למעשים שלי, מהרוח שורש עליון לדיבורים, ומנשמה שורש עליון למחשבות. עד כאן מובן. מתוך כך, כשאני לומד, כשאני מתפלל, סליחה, אני שופך את נפשי. מה זה לשפוך נפשי? זה למסור את עצמו. מה זה פרקטיקה? זה הכל. אני מדבר פרקטיקה של עולם הכוונות. זה כמו שתגיד, אדם אוהב. תגיד, פרקטית, מה זה לאהוב? לתת שתי נשיקות או שלוש נשיקות? לא מדובר על התרגשות, מדובר על כוונה. בסדר? ואתה, אני מדבר איתך על כוונה, ואתה רוצה טכני. לא מקבל, לא מסכים. הכוונה של המילים. עכשיו, מה יש במילים האלה? במילים האלה יש אותיות, יש נקודות, יש טעמים. בסדר? כן. חוכמת הפנים, זה לא לדעת את נפש האדם? חוכמת הפנים, מה זה קשור לנושא שלנו? אמרנו שהפנים לא מגלות לנו את הנפש. זה היה, הזכרתי את זה ממש בדרך אגב. נכון? זה לא היה נושא, באמת. נושא? טוב, עכשיו. בסדר. אז מה? נפש, רוח, נשמה. האדם, אם כן, שופך את נפשו בתוך נפש, רוח ונשמה. מתוך שהוא שופך את נפשו, הוא גם... יכול לכוון את כל נפשו זאת לשורש נשמתו. לכוון, לחבר את נפשו, רוחו ונשמתו לשורש נשמתו. בכללות התפילה הוא עושה את זה. הוא לא צריך כל פעם לחדש, לעשות ריסט לכוונה. הכוונה הזאת היא לאורך כל התפילה. כן? לא, הוא צריך להתמקד בכוונת המילה. הוא אומר למשל... ולירושלים עירך ברחמים תשוב. אז צריך לחשוב על ירושלים, ושהיא עירו של הקדוש ברוך הוא, ושהקדוש ברוך הוא ישוב אליה ברחמים. מה כל כך מסובך? הוא לא יכול להתכוון לזה אם הוא ספרדי, כי הספרדים לא אומרים את המשפט הזה. הוא לא אמור לחשוב על ירושלים, שזה ירושלים תימד השם. ודאי שהוא צריך לחשוב. השאלה היא מתי הוא חושב על זה. הוא חושב על זה הרבה לפני התפילה. כלומר, צריך להבין מה היא ירושלים בעולמו הפנימי. מתוך כל מה שהוא למד, מתוך כל מה שהוא חווה בחיים שלו, המילה ירושלים היא בעלת משמעות אחרת בשבילו ובשביל אדם אחר. יש אדם שבכלל לא יודע מה היא ירושלים, לא יודע איפה היא נמצאת, הוא גם לא יודע שזה שם של עיר. אז כשאומר ירושלים זה עברות, זה שום דבר בשבילו. כן? יש אדם אחר שיודע מה היא ירושלים, הוא לא צריך עכשיו ללמוד את זה. כן? התפילה היא ההוצאה לפועל של מה שלמדת מקודם. לא, אז הכוונה של המילה היא... שאדם יודע שבמילים האלה, באותיות האלה, בניקוד הזה ובטעמים האלה, מחוברים נפשו רוחו ונשמתו, דהיינו מעשיו, דיבוריו וכוונותיו. בסדר? מחשבותיו, זה נכון. עד כאן ברור? מתוך כך, הוא מכוון כוונה נוספת, לדבק את כל הנרן שלו אל שורש נשמתו. איך זה עובד? אני לא יודע בדיוק איך זה עובד, אבל זה עובד. הכוונה הראשונה, לא הכוונה השנייה, יותר מיקרת, זה כן כוונה שהיא ברמה שלנו. לחוות של ישראל. כן, ודאי. לא מדברים על זה, נדבר על שורש הנשמה.
על שורש הנשמה שילו בידינו. כן. ושידבק בזאת המדרגה, בכל זאת של כוונת הידבקות בשורש נשמתו, אז יוכל להיחשב כאילו אינו בעולם כלל, וממילא יתבטל בעיניו מכל וכל, כי בחינה זאת היא נעלה ממדרגת האדם עתה, כמו שכתבתי ליל, ויכלול עצמו בשורש נשמתו בכלל שורש העליון של כלל נשמות ישראל יחד, וזה כנראה הסיבה גם שהתפילה היא בלשון רבים. רפאה נו. שאדם מתכוון שהרפואה שלו היא מתוך רפואת כלל ישראל. וזה, מה זה כלל ישראל? נשמת ישראל הכללית שהיא החיה. הגה, מה? תגיד משהו? זה כמו בתפילה לרפואה, שאנחנו לא דווקא בתוך ה-18, כן, בדיוק, נכון. לרב שלום, בשיעור הקודם ציינת אצילה מכלב יחידתי. האם בנקודה הגבוהה ביותר לאדם עדיין יש סכנה שאורבת לו? תודה. כן. עכשיו, ולכן תקנו שדווקא בנקודה יותר גבוהה, האדם יש לו סכנות. כי בנקודה יותר גבוהה, הוא על הגבול בין היש לעין, בין היעדר להוויה. למה אני יכול להסביר? כן, ודאי שאני יכול להסביר. מה זה? כן, מה שאני רוצה להסביר. זה מה שאלת אם אני יכול להסביר. והתכוונתי להסביר את מה שאתה ביקשת שאני אסביר, אז ודאי שאני מתכוון. יש ועין, היעדר והוויה. הכוונה היא שהקיום של האדם הוא לא קיום מוחלט. הרי מי הוא מוכרח המציאות? רק הקדוש ברוך הוא. האדם, בכלל כל ההוויה, אין לו קיום מוחלט. אני יכול להיות, אני יכול גם שלא להיות. כך שהקיום שלי הוא תמיד התגברות על העין. התגברות על היעדר. אז כשאני מגיע לשורש הנשמה שלי, ליחידה שלי, שמה מובלטת האפשרות של היעדר גם, של העין. ולכן שם צריך מאמץ מיוחד לקנות את היש, מתוך העין. העין זה לא אינסוף. שייכות לאינסוף זה לא אינסוף. שייכות זה רק שייכות. זאת אומרת, יש עדיין הצלת היחידיות שלי. אצילה מחרב נפשי, מיד כלב יחידתי. וזה במיסטיקות המזרחיות מצוי הרבה, שבמדרגה העליונה יש אובדן מוחלט של העני. בעוד שביהדות יש מה שנקרא חלוקה דרבנן. זאת אומרת שלמרות הדבקות באינסוף ולמרות החיבור של הנשמות זו לזו, יש עדיין מקום לנפש היחידית. נכון. זה כניסה לפרדס? זה הרבה מעבר לכניסה לפרדס. הרבה מעבר? ולכן תקנו. מה? חלוקה זה משון חלוק. חלוק זה מה שמחלק ביני לבינך. לכאורה, אנחנו אותה נפש, מאותו שורש נשמה. שלא להתאפס בה... נכון, בדיוק. לא להתבטל בשורש החיים. ולמה דרבנן? לזה זוכים החכמים. כאילו. יש כאילו. יש הבדל בין כאילו לבין מה. נכון, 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 נכון. כאילו זה דבר נפלא. המילה כאילו היא משורשי היהדות. יענו ישרה, בלוף. הבנת את זה, מר ברוך? טוב, ולכן תקנו שתכף אחר העמידה ימסור נפשו ורוחו ונשמתו לגמרי למיטה בפסוק אליך השם נפשי אשא. כן, זאת אומרת, זה ההשלמה של ההתקשרות הזאת. ולהעלותם עם הנרן של שלושה העולמות ולחוללם יחד במלכות דאצילות, כמו שכתוב בפרי יצחיים, סוף פרק ז' משאר התפילה. והוא עיקר כוונת כל נפילת אפיים הנזכר בתורה. כן, הרי מן כמה פעמים בתורה שנפלו על פניהם. כמו שכתוב בזוהר קורח, קופה אין ובבית, הנזכר לאל בפנים. תח הזה, משה ואהרון, מסרו גרמיהו למיטה. במה? בגין דכתיב, ויפלו על פניהם ויאמרו אל אלוהי הרוחות. זאת אומרת, הם מסרו נפש רוח ונשמה, וחיברו אותם אל מלכות דאצילות, שנקראת אל אלוהי הרוחות. זה בדיוק כמו נפילת אפיים. ובכל אתר, נפילת אנפין, להוא אתר הווה, אלוהי הרוחות. דהו אתר, דנשמתין, דעלמה, וכל נשמתין, תמן סלקין ומתמן עתיין. ולכן צריך לכוון ברעותא דליבה, כאילו נפטר מן העולם לגמרי.
כמו שכתוב בזוהר, סוף פרשת במדבר, וברש פרשת והתחנן. ואין היטב בפרץ חיים, בכל פרק ב' משאר נפילת אפיים, ואבן. ואין עוד שם, בפרק ג' ופרק ד', ובליקודי תורה, פרשת שלח, אין שם. כן. זה יוצא, לפי הבנה פשוטה, לא מעמיקה, נפילת אפיים יותר חשובה מהתפילה. נכון. זה לא מסתדר. למה? רגע, אתה רואה שאנחנו אופיים לא אומרים תחנון, ולא אומרים זה, ולא נפילת אפיים. נגיד ככה, נפילת אפיים, לפי זה המדרגה יותר עליונה, ולכן זה נאמר לפני תתקבל. כן, כמו זה עדיין, אפילו לפני הקדיש, אפילו לפני חצי קדיש. כאילו שזה חלק מן העמידה, זה צריך להיות צמוד לעמידה. עכשיו יוצא לפי זה עוד משהו, שזה הדבר הכי מסוכן שיש. ולכן אנחנו מחפשים תירוצים איך לא להגיד את זה. בסדר, זה בסדר, אבל תראה, למדנו שהתפילה זה השיא, זה הפסגה. כן, אז כן נתברר שזה השיא של השיא. איך זה יוצא? ולכן, כעברו אנשי כנסת הגדולה, לומר קודם תחילת, קודם התחלת תפילת העמידה, הפסוק, אדוני שפתי תפתח. כי מי שזוכה למדרגה זו, למה צריך שאני אבקש שמישהו יפתח לי את הפה? מה, אני לא יודע לפתוח את הפה לבד? יש, אני אומר, שפתי תפתח. זה מצחיק, כדי להגיד את המילים האלה, הייתי צריך לפתוח את השפתיים, לא? אלא הוא אומר, כי מי שזוכה למדרגה זו בעת התפילה, הרי מהתקשרות המחשבה הזו יוכל להיות גופו כאבן דומם, וכאילם לא יפתח פיו. רק כשהוא יתברך, יפתח שפתיו, לדבר לפניו תיבות התפילה. כן, כמו שהוא הגיע למצב שכבר אין לו עצמיות, אז מי פותח את הפה? אז הקדוש ברוך הוא פותח לו את הפה. ולכן אמר שם, אדוני דווקא, שהוא סוד כנסת ישראל הנעל. למה הוא לא אמר שם הוויה, אלא שם אדנות? ועיין בפרץ חיים סוף שער הבריאה, בעניין זה הפסוק קודם התפילה, שאמרו רזל עליו שהוא כתפילה אריכתא. וזהו שאמרו רבותינו זל, המתפלל צריך שייתן ליבו למעלה. וכן שפירש רבנו יונה זל שם, כלומר שהוא מתפלל כלפי מעלה, שכוונתו להשלים את החיסרון של השכינה. וכן חסידים הראשונים שהיו שומעים שעה אחת וכו', כדי שיכוונו את ליבם למקום, והוא מבואה. מה? לא, הוא מדבר חסידים הראשונים, ברור. ולכן, כלל סדר התפילה נחלק לארבעה, שהם ארבע בחינות, נפש, רוח, נשמה ושורש הנשמה. הקורבנות הם נגד בחינת הנפש, ועולם הנפש, עשייה, כי הם באים על חטאי בחינת הנפש, כמו שכתוב, ונפש כי תחטא וכולי והביא וכולי. ופסוקי דזמרה, נגד עולם הרוח, עולם המלאכים המשוררים. וקריאת שמע וברכותיה, נגד החלין דבריה, כידוע עולם הנשמות. ואז הוא מגיע לתפילה שהיא מבחינת עולם האצילות. ובאמירת פרשיות הקורבנות, ברוך שאמר, יכוון להעלות כל בחינת הנפשות דה עשייה, שהוא הפנימיות דה עשייה, לחוללם ברוחות דה יצירה. עכשיו שימו לב, שאצלו הקורבנות זה עד ברוך שאמר. למה? מה זה לא אומר קורבנות? הוא אומר קורבנות. לא, אבל למה הוא אומר שזה עד ברוך שאמר? למה שהוא להגיד עד הודו? כי ברוך שאמר זה לפני הודו, נוסח אשכנז. אצלו, בפסוקי דזמרה, מתחילים עם ברוך שאמר. לא כמו אצל אחינו הספרדים, שקודם כל אומרים הודו וכל מיני דברים, ורק אחרי זה ברוך שאמר. אצלו, ברוך שאמר זה ההתחלה. בסדר? אגב, למה אומרים, למה הספרדים אומרים הודו לפני ברוך שאמר? מה קרה להם? מה זה קשור לקורבנות? למה אומרים הודו בכלל? זה מזמור שמלווה את הקרבת קורבן התמיד. אז אמרנו את התמיד, מצמידים כמה שיותר את המזמור של קורבן התמיד לקורבן התמיד. לפי זה צריך להגיד את זה גם בין הארבעים. אתה מוזמן. זה עדיין לא מתארץ. למה זה לא מתארץ? כי אם זה באמת היה ככה, זה היה צריך. אז אמרתי לך, תגיד. זאת אומרת, אתה לא יכול לומר, פה זה שווה ושם לא עושה. אתה מכיר את המושג טרחה דציבורה? כן. אגב, יש, בגלל טרחה דציבורה יש הלכה מדהימה, שבשבת בבוקר לא אומרים ובא לציון.
אחרי אשרי. מבני תורך ציבור. זה הסיבה. זאת אומרת, אנשים אמרו איזה אלף השכבות, מי שברך, תפילה לשלום חיילי צהל, תפילה לשלום המדינה, לציבור, וכו' וכו'. כן? ופיוטים לחתן והקלה, וזה אבי הבן, וזה ודבת, כל מה שאתה רוצה, הכל יש. והוא שעכשיו חזר לארץ, ועמד. אבל מה? הוא בא לציון, תורך ציבור, אי אפשר. נכון? אז גם, הודו, תורך ציבור, מה אתה? הלאה. ובאמירת פרשיות הקורבנות, עד ברור שאמר, יכוון להעלות כל בחינת הנפשות דעשייה, שהוא הפנימיות דעשייה, לחוללם ברוחות ויצירה, ויכלול גם נפשו עמהם, לכושרם ברוחו. ומברוך שאמר, עד ברכות קריאת שמה, יכלול כל הנפשין דעשייה והרוחין דיצירה, וגם בחינת נפשו ורוחו, ונשמתין דיבריה. ומברכות קריאת שמה עד העמידה, יכלול. ויעלה כל הנפש, רוח, נשמה, דבריה, יצירה, עשייה, ונפש, רוח, נשמה שלו, עמהם, לכוללם יחד בשורש הנשמה, בשורש הכנסייה של כלל נשמות ישראל, יחד. יש פה שאלה. שלום לכבוד הרב, האם הספרדים נוהגים ליפול על פניהם? ראיתי בכמה סידורים שזהו המנהג האמיתי. מי שנהג, ינהג, מי שלא נהג, לא ינהג. יש לזה סיבות לזה, יש סיבות לזה. ועיין קצת מכל זה בפרי עץ חיים, פרק א', משער התפילה. וזה שרמז שם האריז"ל, במה שכתב, ועל ידי כך נכללת השכינה מכולם. כן, שהשכינה כלולה מנפש, רוח ונשמה של כולם. את פשוט מסביר, זה על פי הכוונות של התפילה, שאדם מעלה את העולמות ואת עצמו, את העולמות, את הנשמות ואת הנשמה של עצמו, בתוך כנסת ישראל. במילים אחרות, התפילה באה כאשר האדם הגיע למצב שהוא מבטל את עצמו לכנסת ישראל. עד כדי כך שהוא לא יכול לפתוח את הפה, והוא צריך לבקש שהשם יפתח לו את הפה. אין שם. וזהו שאמר אריז"ל, כתב אריז"ל, לקבל על עצמו קודם התפילה מצוות ואהבת לרעך כמוך. יש כמה סידורים שזה כתוב. שלפני התפילה אדם אומר, הריני מקבל על עצמי מצוות ואהבת לרעך כמוך, והנני אוהב כל אחד ואחד מישראל כנפשי. אז מה פירוש הדבר? שהאדם, כדי להתפלל, צריך להגיע למצב שהוא שייך אל כולם. בסדר? עד כאן, כן. איך אפשר להתפלל עם ילדה? במקרה לא קרא את הקורבנות. לפי זה, אם אדם לא קרא את הקורבנות, התפילה שלו חסרה מאוד. לפעמים זה קורה. לפעמים זה קורה? זה יכול לקרות אצל הספרדים, אני אקרא למה. האשכנזים הם מתוקנים, ואנחנו בטוחים שהם קראו את הקורבנות בבית. ולכן לא צריך להכריח אותם. מה שהם כן אחינו הספרדים, שהם חשודים, שהם לא רוצים להגיד את הקורבנות, לכן מכריחים אותם בבית הכנסת לקרוא את הקורבנות. נכון? אגב, לפי זה יש גם עניין של סדר התפילה. כן? שצריך קודם קורבנות, אחרי זה, זה ואחרי זה. נכון. מה? אבל לפי זה באמת יוצא ש... הקורבנות, ודאי שהחזן לפחות צריך להיות קרוב הקורבנות. כן. מה זה אומר קורבנות? קורבנות זה מתחיל מאלוהינו, דהיינו, מעקדת יצחק, ועד ויכריע בעיניהם... לא, יהודה בן תימה. יהודה בן תימה. נכון? כל זה נקרא קורבנות. יש בתוך זה כמה תפילות נוספות שנוספו פה ושם, אבל בעיקרון זה עניין של הקורבנות. לקצץ? הוא יכול להגיד, למשל, אני יודע מאוד ממהר, שלא יגיד ותתפלל חנה. ותתפלל חנה, וגם בשעת הדחק אפשר לוותר על פתח אליהו. כן. פתח אליהו אפשר לוותר. אני אקרא, סבא שלי סיפר לי שבצעירותו, הם היו קמים בשעה, שעתיים לפני התפילה, אומרים שירות ותשבחות, ואחרי זה היו אומרים תהילים, ואחרי זה היו מתחילים קורבנות והתפילה. ואם זה היה סליחות, היו מוסיפים עוד שעה. מה זה שירות ותשבחות?
יש כל מיני בקשות מודפסים בסידור. נכון. מה? ספר לרב כמה אתה הולך לישון. מן הסתם, היה הולך לישון יחסית מוקדם. זאת אומרת, כן, זה היו אנשים של תקופה שלא היה חשמל וכו', ומי היה יכול להישאר ער בלילה. כן. בכלל, אני ראיתי פעם אגדה של פסח, שנכתבה על ידי איזה רב של איזה מושב בדרום, לפני הרבה שנים, הוא כותב שלקראת פסח צריך לנקות טוב טוב את הבית, לנקות את כל המקררים וגם את המקרר החשמלי. טוב, אז בזאת סיימנו, מה? בזאת סיימנו את שער ב', כן? כן, אנחנו מגיעים לשער ג', כן, מה אתה אומר? כשאומרים הארי זן, מתכוונים זן, למה לא הארי הקדוש? למה לא אומרים הארי הקדוש? תגיד הארי הקדוש. אז למה אומרים הארי זן? הארי זן יותר קצר. למה לא אומרים זצל או משהו כזה? זצל, זה יותר... טיפה יותר ארוך. תורך ציבור. כן, עכשיו שער ג', יוצא לפי זה, על מה דיבר שער א', על מה דיבר שער ב'. שער א' דיבר על האדם. שער ב', על היחס של האדם לקדוש ברוך הוא. אבל לידי ביטוי, בעיקר בזמן הזה, בתפילה. נכון? שער ג', לפי זה צריך לדבר על הקדוש ברוך הוא. כן? אם א' מדבר על האדם, ב' על היחס בין האדם לבורא. אז שער ג' צריך לדבר על הקדוש ברוך הוא. לפי זה, כמה שערים צריכים להיות לספר? שלושה. כמה יש? ארבעה. איך יכול להיות שער רביעי אחרי שדיברנו? אז אתם זוכרים משהו גם כן עם שלושה באדם? נפש? רוח נשמה, נכון? ומה המדרגה של חיה? מה העניינה? היא לא מעל כל השלושה, היא כוללת השלושה. נכון? וגם האדם התפילה, הקדוש ברוך הוא, יש גם מדרגה כוללת כביכול, התורה. וזה שער ד' שעוסק בתורה, שמחבר את הכל. אז עכשיו זה אומר דבר מאוד מעניין, שיש באדם סוגי עסק שונים. האדם צריך קודם כל לבסס את הלגיטימיות של עצמו, מבחינת נפש. ובזה עוסקת הרבה הפילוסופיה. הפילוסופיה רוצה לבסס את הלוגיקה של האדם. אחרי זה, הפילוסופיה הפכה גם להיות פילוסופיה דתית. היא עוסקת ביחס בין האדם לבורא, מבחינת רוח. ורק אחרי שאדם יפנים את שתי המדרגות האלה, הוא יכול לעסוק באלוהות, דהיינו הקבלה. לכן גם תורת הקבלה נלמדת אחרי שלבים קודמים. לפחות אפילו מבחינת הגיל, יש לפעמים הגבלות, בגלל זה. כי צריך קודם כל לבסס בנפש הכרות ראשוניות, ואז מתוך כך אפשר להגיע ל... שער ג' שהוא עוסק באלוהות. ומתוך כך, להבין אחר כך המדרגה הכוללת שמתבררת בפרק ד', בשער ד', כן. יש צורך בפילוסופיה לפני קבלה? האם יש צורך בפילוסופיה לפני קבלה? כתב רבי חיים ויטל בהקדמתו לעץ חיים, לא כתבתי חיבור זה, אלא עבור מי שנתפלסף תחילה. זאת אומרת, שאם האדם איננו רגיל למחשבה ביקורתית, מסודרת, אנליטית, והוא לומד את הדברים האלה, זה ממעך אותו. הוא הופך להיות חבילת רמזים. הוא זורק, זה מכוון כנגד זה, ככה וככה עולמות, וזה, הוא לא יודע על מה הוא מדבר בכלל. כן? המחשבה הפילוסופית מיישבת את ליבו של האדם. זאת אחת הסיבות שבמכון מאיר אנחנו מקפידים שאחד הספרים הראשונים שאדם ילמד, זה ספר שמונה פרקים לרמב״ם. כי אף על פי שאפשר לחלוק על נקודה זאת או אחרת, אבל ספר שמונה פרקים הוא מבסס את צורת החשיבה. ומתוך כך, כשאתה לומד את הדברים האלה, זה אחר. אז זה לא דווקא פילוסופיות חיצוניות. לאו דווקא פילוסופיות חיצוניות. פילוסופיה באופן כללי, זאת המחשבה הביקורתית של האדם. טוב, עד כאן שער ב', זהו, שלום.